ישר ללב. כעת סיפורים מרתקים של שלושה יוצרים. כל אחד מהם יחשוף מיד סיפור שלא גילה מעולם. והפעם אנחנו מארחים שלושה שיש להם תשוקה ענקית למקצוע שלהם, כאשר רק הם מבינים אותה, ונדמה שאף אחד לא מסביב. אורן נהרי, עורך חדשות החוץ ברשות השידור, על הסקרנות למקצוע, התשוקה לשידור, וגם איך הוא מייצר כל כך הרבה שנים שקט תעסוקתי בערוץ אחד. וכמובן משפט אחד על החתול פיקסל. אורי מנוס, קצין תותחנים ראשי לשעבר, שהחליט לעבור לחינוך, אך לא סתם לחינוך, לחינוך של עבריינים צעירים במוסד קשה במיוחד. כמה מהם הוא הפך לדמות מצילת חיים. אלי גורנשטיין, השחקן, הבמאי, היוצר, שמדבר על התשוקה לשירה ולאופרה, גם כשאימא, השחקנית, לא תמיד הבינה. שלום, שמי אלי גורנשטיין, אני שחקן, זמר ולפעמים אפילו במאי, ואני רוצה לשתף אתכם ברגע מטלטל שהיה לי עם אמי. היא יושבת בקהל, אני על הבמה, ושר אריה של פיגארו מתוך נישואי פיגארו של מוצרט. Non piadai farfalloni amoroso, notte giorno d'intorno girando, delle belle tormande riposo, Narcisa tua doncino d'amor. Parararam. רגע מטלטל. האמת היא שאין לי רגעים כל כך דרמטיים וטראומטיים בחיי שאני יכול לכנות אותם מטלטלים. תראה, אתה יודע, כמובן, מוות של הורים, אתה יודע, אני כבר הרבה שנים סוג של יתום. הם לצערי נפטרו בגיל מאוד צעיר יחסית. 70, היום זה די צעיר, כאילו. אחד אחרי השני, מסרטן, כאילו. אני יכול לספר סיפור אולי, אמי, ההורים שלי נפגשו באופרה הישראלית הישנה, מה שהיום מגדלי האופרה. ושם הייתה, שם היה בית האופרה בתל אביב הקטנה. והם נפגשו והתאהבו על הבמה. אמי הייתה בחודש התשיעי איתי על הבמה בפאוסט, היא שרה. אבל היא העבירה לי את הכן והלא, את מצד אחד את התשוקה על הבמה, מצד שני זה לא מקצוע רציני. אז למרות שבתחילת הקריירה שלי אפילו עשיתי הרבה כסף מהמקצוע הזה, למדתי בחוג לחינוך באוניברסיטת תל אביב, ויש לי תואר שני בחינוך. לא עשיתי עם זה שום דבר, והייתי יכול בקלות להמשיך לדוקטורט, אבל כשהבאתי גם את התעודה של ה-MA לאמא שלי, אז היא אמרה, אז מה עכשיו תעשה עם זה? כאילו, זה אי אפשר היה לצאת ממנה, זה תמיד היה מלא פחדים, ובתחילת דרכי בחיים הייתי מאוד שפוט שלה. היא הייתה מאוד דומיננטית בחיי, היא גם הייתה אישה יפה, וגם סוג של חכמה, אבל גם הייתי סוג של אקסטנציה שלה. וזה עבד טוב מאוד מכיוון שהצלחתי, ובגלל שאתה מצליח, אז אתה קשה לך להיפרד מהשיפוט הזה, כי זה עובד כאילו. אז בטיפול הפסיכולוגי שלי היה לי קשה מאוד להיפרד מאמי. אבל בסוף עשיתי זאת. אני פשוט עשיתי מה שהיא רצתה. זה לא רציני ללמוד תיאטרון, לא הלכתי ללמוד תיאטרון, הדבר הכי טבעי היה שאני אלך ללמוד משחק. אבל כל כך הזדהיתי עם הפחד שלה, כי היא הייתה על הבמה, אבל היא חששה נורא מהבמה. היא רעדה מפחד. אז היא לא הבינה שבעצם אני לאו דווקא חייב לפחד מהבמה. זאת אומרת, אני יכול לקבל גם את ההנאה שלה, אבל לאו דווקא את הפחד. למרות שאני מוכרח להגיד לך שכשהשחקן עולה לבמה, יש לו הרבה תחושות. זאת אומרת, מצד אחד חוסר רצון לעלות לבמה, בגלל שמה אני צריך את זה עוד פעם, וההתרגשות, ומצד שני, איזו תשוקה להתחבר לקהל, לאנשים, לחלק איתם רגשות, סנטימנטים. אז זה דבר מעורב, אבל השחקן יודע במידה מסוימת, הרי כשהשחקן נמצא על הבמה, יש לו גם את הדבר הזה ש...
הוא נטו עם התפקיד, ומצד שני יש לו את עצמו, רואה את אותו. וזה כל הזמן אתה משחק עם שתי הרגשות הללו, אתה יודע. אני עברתי טיפול. אני עברתי טיפול במשך הרבה שנים אצל אישה נפלאה שלצערי כבר לא בחיים, שם ניצה ברבנל, שהתמחתה בקבוצות. לא קבוצה של דינמיקה קבוצתית, אלא קבוצת טיפול, קבוצת תמיכה. ועל זה אני אשמח לדבר, זה היה, הייתה חוויה נפלאה. היא גם הוציאה ספר על הטיפול הזה שנקרא אמא יש רק שתיים. כי היא האמינה שהקבוצה היא אמא קמאית, ויושבים שמונה גברים מהפרידה, אגב, היה לה גם קבוצת נשים וגם קבוצת גברים, כי היא האמינה שהעירוב של המינים לא מוסיף לטיפול. אז ישבנו שמונה גברים, וכל יום דיבר מישהו אחר. מי שדיבר זה תמיד מי שהכי לחץ לו באותו רגע. זה לא היה תור, זה לא תור של אנשים, אלא מישהו שהיה לו משהו, ואם גם היה לו חלום באותו לילה, או חלום במשך השבוע, הוא סיפר, ותמיד החלום איכשהו התקשר לבעיה שהוא דיבר עליה. וזאת הייתה חוויה נפלאה. על כל פנים, מה שקרה לי, שבאמצע הטיפול, ואני חוזר לשאלתך הקודמת, אני ניסיתי בטיפול הזה להיפרד מאמי. זאת הייתה בעצם מטרת הטיפול מבחינתי. כי זה היה מין סוג של קשר סימביוטי. והקשר הזה עבד, כי הצלחתי בקריירה, התחתנתי, וכשאתה מצליח זה עוד יותר קשה. כי כשיש לך בעיה בחיים, אז אתה מבין, זה מאמא שלך ואתה נפרד מאמא שלך, וכשזה עובד, דברים עובדים, אז אתה צריך לראות מה בעצם לא עובד. מה לא עובד? זה העצמי הזה שצריך להיות לבד בחיים ולהחליט בעצמו ומה שהיה זה שהתקדמתי בטיפול, והגעתי כבר לאיזשהו שלב, חלפו שנתיים, ואז הייתה תקופה שעשיתי סדנת האופרה של ג'ון דורמן, שעושה את זה כל שנה, אז זה היה בשטריקר בתל אביב, בקונסרבטוריום, והיא נוהגת לעשות מאסטר קלאסים כאלה, אתה עולה לבמה, אתה שר איזה אריה, יש קהל, והיא נותנת לך ביקורת. ואמי יושבת בקהל, הבאתי אותה באותו ערב לקהל, היא יושבת בקהל, והיא רואה אותי, ואני שרתי אריה של נישואי פיגרו, את פיגרו. Non piandai farfarone amoroso, notte giorno d'intorno girando, delle belle dormando riposo, וכולי וכולי. והיא נתנה לי הערות וזה, ואולי תעשה ככה ופחות זה, תשחק ויותר תשיר, כי בכל זאת אני גם שחקן, אז היא והיא לה חשוב יותר אבות שהכל. ומה שקרה, שבסוף המאסטר קלאס הזה, לקחתי את אמי הביתה, והיא יורדת מהאוטו, והיא לא יודעת איפה היא. מסתכלת, ואני מבין שמשהו לא בסדר, אני יוצא מהאוטו, מכוון אותה, חושב על זה בבית. באותה תקופה אבי שוכב בבית חולים עם סרטן בבית חולים אחד, היא מקבלת הפניה מהרופא שלה למשהו פסיכולוגי שמתרחש אצלה, ומהר מאוד התברר שזה הייתה כבר הפניה לבאר יעקב, לבית חולים פסיכיאטרי, ואז עשו לה איזה צילום בראש, ומיד הוא היה התגלה שם הבטרפליי, זה מין גידול היום בנורא שלדעתי עד היום אי אפשר לנתח אותו במוח. אבל עוד לפני שנודע לי הדבר הזה, כשאנחנו ברגע הזה של באר יעקב, ואני חושב שזה עניין פסיכולוגי, אני מנסה לדבר איתה על הטיפול שלי, על מה שקורה בטיפול. ומנסה כאילו להטיף למוסר בתור בן מורד, ואחרי כמה ימים התברר העניין של הגידול הזה, ואז כשהיא הבינה שגם יש לה סרטן בראש, היא אמרה לי, אתה יודע מתי התחיל הסרטן הזה בראש? שאני ישבתי שם בקהל, ואני ראיתי אותך מופיע עם האישה האמריקאית הזאת, עם ג'ון דורמן, ואני חשבתי שאני זה אתה, וג'ון דורמן זה אדיס דה פיליפ, זה המנהלת של האופרה הישראלית הישנה. היה לה איזה מין כזה, מין טרנספר כזה במוח, והיא החליטה שזה עשה לה את הסרטן. וזה מה שהיא אמרה לי. כמובן שהטיפול שלי נסוג
שנתיים בחזרה לאחור, ועוד אחרי שהיא נפטרה מהדבר היום הזה, הייתי צריך בעצם שוב, אתה יודע, לעשות את הטיפול מחדש, כאילו סוג של, כי כל האשמה וכל ה... אז אולי אם אתה שואל עוד משהו מטלטל, זה היה מומנט מטלטל. דבר אחד קטן שאף אחד לא יודע עליך. משהו אחד עליי שאף אחד לא יודע. אני מאוד ביישן. סך הכל, אני לא כל כך עושה אינטראקציות בקלות, למרות שמה שאני יודע הכי טוב לעשות זה להקשיב, אבל לא לקבל פוקוס באיזושהי שיחה. זאת אומרת, בשיחה אחד על אחד כן, אבל נגיד שישנם הרבה אנשים, אני בדרך כלל שותק. זאת אומרת, אלא אם כן בדיוק ברור לי מה אני צריך להגיד. אתה יודע, יש את האנשים האלה שמדברים גם כשזה לא חשוב מה שהם אומרים. אז זה אני לא עושה, אני נוטה כאילו, אתה יודע, להיות בשקט. אני לא יודע אם זה משהו ש... מה הסיפור שאף פעם לא סיפרת? האמת, אני ילד במלחמת השחרור, בגיל 6-7, פתח תקווה. קו אחד עם הצבא העיראקי שמגיע לראש העין, לראש העין של היום, רס אל עין בערבית, פגזים נופלים, ופתאום התקפת אווירונים על תל אביב או על פתח תקווה, ומטוס צולל, מטוס, לא מטוס סילון של היום, צולל, מטיל פצצות, ואני רואה את הראש של הטייס המצרי עם התרבוש שלו, והזיכרון הזה מחזיר אותי כל פעם שאני שומע רע של מטוס שעובר ביעף בצורה כזאת או אחרת, לא מטוס סילון כי זה רעש אחר, וזה נותן לי פלש ומחזיר אותי לאותה תקופה של מלחמת העצמאות. ותמיד אומרים שמלחמת יום כיפור הייתה קשה ומלחמת ההתשה קשה. אני חושב כילד שחוויתי את זה של מלחמת העצמאות, שלא הבנתי הרבה, היה יותר קשה. ועם העיראקים האלה שירו על הבית שלי ב-48, נפגעתי שוב במלחמת המפרץ ב-91, באותה שכונה שנפל טיל על אותו, לא רחוק מהבית שבו התגוררתי, אבל הפעם זה היה טיל סקאד. דבר אחד קטן שאף אחד לא יודע עליך. האדם יש לו יכולת להשתנות. כל החיים הייתי אדם של כלבים. אני גדלתי עם כלבים, ולקחתי לטיולים כלבים. והנה פגשתי את ורד אשתי, והפכתי לאביו המאמץ של פיקסל, החתול. דבר שהיה בלתי נתפס בעיניי. והיום, למרבה החרפה, אני מצלם תמונות של חתולים ומעלה אותם לקבוצות וואטסאפ. אין נורא מזה. כאילו, זה באמת, זה דבר שהוא, דברים אחרים, זה שאני מכור לספרי פנטזיה ומדע בדיוני, משחקי קלפים, פוקר פעם, היום לא, כי אם אני אכנס לפוקר אונליין, אז אני לא אעשה שום דבר אחר בחיים, ברידג', אתה יודע, חטאים קטנים, לא משהו דרמטי.